אני יושב ומדמיין לי שבימים האלה אין את ההרוגים, אין את השבויים, אין את הפצועים, וברגע שאני מזיז אותם מהמסך אני נשאר עם אולי החודש הכי משמח בחיים. אני אסביר לכם למה זה החודש הכי משמח בחיים מאז שאני נולדתי כבר יותר מ-40 שנה. כי הגענו לשלב, הגענו לנקודה שעם ישראל עולה קומה, עולה כיתה. אנחנו סוף סוף מבררים מי אנחנו. נולדנו לפני 75 שנה בילדה מחודשת, התבססנו, התחלנו לעבוד על הגוף שלנו, גדלנו, מתחיל שאלות זהות. מי אנחנו? מה אנחנו? מה אנחנו רוצים לעשות עם עצמנו? מה זה טוב? מה זה רע? מה זה רשעה? עוד דבר אנחנו מבררים בימים האלה, וזה דבר חשוב מאין כמוהו, הארץ שלנו. כל הארץ, כולה, כולל עזה, כולל הלבנון, כל הארץ המובטחת. גוש קטיף זה כזה קטן לעומת מה שאנחנו נגיע בעזרת השם. אנחנו נשבית את הרוע ונמגר את החמאס ונמגר את האויבים ונשמיד את כולם.